טוב, חלק 5. עכשיו אנחנו נהפוך. בלי שמן, תראו. עם שמן, בלי שמן. בגלל זה העדפנו לעשות בלי שמן. כי שזה לא ישרוף. למרות שעם שמן זה ממש יפה, אבל בוא נעשה פסים כאלה. ו3, 2, 1, וואו! אפשר, אבל חב"דניקים איתנו לא. חב"דניקים זה משהו אחר, זה עדה אחרת. חב"דניקים זה של ישראל, הכל טוב, אבל... אוקיי, אופלה. בוא נוציא את זה. שירן, מה את אומרת על זה? יפה. מושלם. אוקיי. אל תחשבו שלא רבנו עכשיו. לא רבנו, מה אתה? לא רבנו, התווכחנו. טוב, בואו לחלק 6. בואו לחלק 6.